תכיר באמת. אל תמרח את עצמך. זו האמת, זה מה שצריך להיות, זה מה שאני חייב לעשות, את זה אני הולך לעשות, אבל עד הסוף. כי אני רוצה לברום מלאכים שלמים. אני רוצה להגיע לשמיים שלמות. לא חצי. תראו בקנייני וענייני העולם הזה כמה אנשים רוצים שלמות. הוא רוצה את הבית הכי טוב, את האישה הכי יפה והכי טובה, ואת המקצוע הכי טוב, ואת הכי מכניס והכי זה, ואת המעמד הכי טוב. הכל הוא רוצה הכי טוב. אח שלי, לגלות לך סוד, כל מה שאתה רוצה לעולם הזה, מבטיח לך שזה הולך להיגמר. גם אם יהיה לך את כל הכי טוב, בסופו של דבר, האישה שלך, כמה שתהיה הכי טובה והכי יפה, היא בסוף הולכת ומתכווצת, ונהיית סקנה. בסקנה שמספרת לך פעם הייתי יפה, אתה מתקשה להאמין? את רצינית? אמא, את אומרת? יכול להיות. איזה זקן אומר לך, אתה יודע איזה חתיך הייתי פעם, אתה רואה אחד חתוך. איזה חתיך. לא מסתדר לך, נכון? לא מסתדר לך. איך יכול להיות שהוא היה יפה פעם? זה לא יכול להיות. אני רואה מולי עכשיו משהו אחר לגמרי. זה הגיוני? בסדר, אם אתה אומר. אם לדין, נקבל. חזק וברוך. קשה לך. חבר'ה, הכוח לא נשאר, היופי לא נשאר. השכל בדי נעלם. למי? לאלה שלא עוסקים בתורה. אמרה אומרת, כל זקני מהארצות, כל זמן שמזדקנים, דעתם מתאפשת עליהם, נהיה אהבל. זקני תלמידי חכמים, כל זמן שמזדקנים, דעתם מתווספת עליהם. עוד ינובון בשיבה, זה שנים ורעננים יהיו. איך הרב שרעבי, הרב שלום, סיפרנו לכם עליו. איך מרן הרב עובדיה, גיל 93, תראה אנשים בגיל 70 ברחוב, מלבלים שטויות. תראי, גדולי עולם, תראו הרב כדורי קרוב לגיל 120, הרב אלפנדרי מגיל 120, אנשים מעצלול כמו יין, איזה תשובות. תראה שיבדל לחיים טובים עם הרב קניאבסקי. שיבדל לחיים. תראה, עליו השלום היה הרב גרנמן בבני ברק. עד רגעו האחרון, איזה צלילו, איזה חוכמה, רופאים רועדים ממנו. חוכמה, צלילות דעת. הם לא מכרו את השכל שלהם אף פעם. אבל אדם בלי תורה, הולך ודועך. הולך ומשתבש. סווה דבעתה קורא להם הגמרא. אין בו כלום. אז הכל יישאר פה, הכסף והכל, ובסוף הגוף מתכווץ ונרקב, באמת. אז מה יש לך מהעולם הזה? שאתה כל כך תורח בשבילו.